צהריים טובים לכם, אנחנו במפגש טעינה ה-11 שלנו, ונתתי לו טייטל כזה די מפוצץ, שנקרא ישראל הופכת וצוברת כוח, הופכת להיות מעצמה אזורית. ואני לא אדבר פה רק על תיאוריה ועל דברים שככה אני מרגיש אנרגטית, או קיבלתי הערכות אסטרולוגיות, אלא אני הולך להביא לפה שתי דוגמאות מאלפות, שמספרות על זה שהעם היהודי, עם ישראל, ספציפית היושב בציון, מתחבר לאש ואוויר, סוף סוף שתי האנרגיות שהן הייעוד שלנו. כשאני מדבר על אש ואוויר, אני מדבר על זה שאנחנו בעידן האוויר. עידן האוויר זה עידן הדלי, זה עידן החשיבה, אוויר זה תקשורת, זה צ'קרת גרון, זה יכולת להעביר מסרים, זה בינה מלאכותית, זה אינטרנט, זה מחשבות, זה כל הצד המנטלי של האדם ושל המכונה, וזה החלקים הגבוהים של המערכת האנרגטית שלנו. אומרים שצ'קרת הגרון היא צ'קרת האוויר. אני מדבר, אני חושב. אני זיהיתי מגמה, בתוך כדי המלחמה של 7 באוקטובר, של היפוך קערה. זאת אומרת, היפוך קערה זה מושג מהצבא, שככה מדבר על זה שפתאום יש פה איזה סוויץ' שעושים, ומשתנה המצב באחת, בצורה מאוד מאוד מהירה. מכיוון שאנחנו בעידן מאוד מאוד מהיר, אז הזיהוי מגמה הזה בעיניי היה ממתקפת הביפרים. כשאני מדבר על אוויר, אני מדבר על זה שזה צד מנטלי, והצד של האש זה הצד של היוזמה וההובלה. ומתקפת הביפרים הייתה יוזמה שלתחושתי מאותו רגע אנחנו ממש הפכנו להיות יזמים בכל מובן. זאת אומרת, ביבי שהוא בא הוא נקרא לי בת מים, הוא בא מאזור רגשי, לא מנטלי, שכלי, מוביל ונועז, הוא פתאום קיבל אומץ, כי הוא ראה או שאין לו ברירה, או שהיועצים שלו וטראמפ לצידו, פתאום קיבל אומץ והתחיל ליזום. וכשאדם או עם עולה על האוטוסטרדה של הייעוד שלו, הוא מקבל רוח גב. ובגלל שאנחנו לאורך אלפי שנים היינו סוג של שעיר לעזאזל, או מישהו שנוסע על הגב שלו איזושהי בשורה והולך בין העמים וכל הזמן מפיץ את הידע ואת היכולות, אז יש לנו סוג של הגנה אנרגטית מאוד מאוד חזקה כשאנחנו בתוך הייעוד שלנו. וכשאני מדבר על 7 באוקטובר ומתקפת הביפרים, ואחר כך הסיפור של מלחמת 12 הימים באיראן, ואחר כך היוזמה הזו של המלחמה הזו מול איראן, וטראמפ שהוא, לתחושתי, הוא נגרר אחרי ישראל. זאת אומרת, הוא מקבל אומץ כשהוא רואה שאנחנו פותחים לו את הציר. וזה מספר על היוזמה הזאת ועל היכולת שלנו, של ביבי ספציפית, ואני לא בעד ולא נגד מי שנמצא כרגע בהנהגה. יש מנהיג שכרגע הוא האדם הנכון לזמן הנכון, זה אירועים היסטוריים שלא המנהיג קובע, המערכת האנרגטית שמה את המנהיג המתאים, וכנראה שהוא הכי מתאים, הוא לא, לכל אחד יש את הצדדים החיוביים והשליליים שלו, אז אני לא מאוהדי ולא משונאי, אני מסתכל על המגמה ואני אומר בואנה, שיחקנו אותה ואנחנו כל הזמן ביוזמה. ופתחתי לפני 2 מפגשים, לפני שבועיים כשפרצה המלחמה, פתחתי ואמרתי שאנחנו במלחמה פריבילגית. אנחנו במצב, מה זה מוכן? אנחנו אחרי 3 שנים לחימה, אנחנו יודעים לרוץ לממדים ולמקלטים, אנחנו מיומנים, הצבא שלנו, יש לו ניסיון מבצעי אדיר, אין לאף מדינה בעולם כזה ניסיון מבצעי, זאת אומרת שיהיה קשה להתעסק איתנו. ואני לא בעניין של מי החזק בשכונה, אבל במזרח התיכון אתה כנראה צריך לעשות שריר, כדי שיתפסו ממך מי שמסוגל לנהל עניינים ולהוביל תהליכים, ולא להזדנב מאחור. אני רוצה לתת 2 דוגמאות שקשורות ביכולת המנטלית שלנו כעם. תראו, נושא הבינה מלאכותית תחנו אותו מכל כיוון, ואנחנו עוד נתחנו אותו מכל כיוון, כי הוא לא סתם טכנולוגיה חדשה שהאנושות מאמצת. מדובר בלא פחות ממהפכה שדומה למהפכת החשמל. זאת אומרת, יש לפני הבינה המלאכותית ואחרי הבינה המלאכותית. והבשורה המדהימה, אני חושב שרבים מכם לא שמעתם עליה, זה מינואר האחרון, סוף ינואר, זה שארצות הברית, יחד עם ישראל, הולכות להקים מרכז בינה מלאכותית ענק על 16,000 דונם בנגב, ואיך עושים כזה דבר? זאת אומרת, כדי להקים מרכז סייבר ומחשבים וחוות ענקיות,
צריך כמות חשמל אדירה, ואי אפשר להניח את הכמות החשמל הזאת על הרשת הישראלית, כי הרשת הישראלית נמצאת די על הקצה שלה. גם פה יש צוואר בקבוק, אבל אי אפשר להעמיס פה עכשיו שרתי ענק בדונמים שצריך לספק להם חשמל וצריך לקרר אותם, צריך המון מים בשביל זה. אז מה הולכים לעשות? הולכים להקים כור גרעיני. ארצות הברית הולכת להקים כור גרעיני בישראל ולהחכיר שטח של 16,000 דונם בנגב ל-99 שנה. אתם יודעים מה המשמעות של הדבר הזה? זה דבר עצום לכלכלה הישראלית, אבל עזבו את הכלכלה, למוח של המדינה הזאת. זה אומר שאנחנו הופכים להיות מעצמת בינה מלאכותית. בדקתי את הנתונים, איך ישראל מתקדמת בנושא של בינה מלאכותית בעולם. אז בשנים האחרונות אנחנו זינבנו מאחורה, היינו מקום 65, וב-2025 אנחנו עברנו למקום השביעי, ואנחנו מאוד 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 מתקדמים. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שישראל הופכת להיות מעצמה טכנולוגית עם הרבה מאוד כוח אדם שצריך כדי להפעיל את המקום הזה, עם חוות שרתים עצומות, שזה מקום אסטרטגי שהוא של ארצות הברית, כי היא מחקירה אותו, ומי שפוגע במקום הזה הוא בעצם פוגע בארצות הברית. זאת אומרת שאנחנו מקבלים פה כוח עצום של תמיכה, וזה לא רק ישראל ארצות הברית, יש הסכם שחתמנו עליו, שנקרא הסכם פקס סיליקה, שחברות בקואליציה הזאת 9 מדינות, ביניהם ארצות הברית, הודו, יפן, דרום קוריאה, ישראל, סינגפור, האמירויות, UK, בריטניה, אוסטרליה, יוון וקטר. זאת אומרת, אנחנו פה מצטרפים לציר של מדינות שרוצות לשמור לעצמן, או לבסס את הכוח המנטלי שלהם, ותכף נדבר גם על הנושא של הנפט, כי הנפט הוא לא האישו, מצרי הרומוז זה לא הסיפור, כי עוד מעט הטכנולוגיה תשתנה והיא לא תהיה נפט. העולם לא ייסע על נפט, הוא ייסע על טכנולוגיה אחרת. הסיפור הוא המעברים של השייט. המטבע הכי חשוב שהולך לנהל את האנושות בשנים הקרובות, הוא הולך להיות אש ואוויר. ומה זה אש ואוויר? זאת יכולת טכנולוגית, וזאת יכולת מנטלית, ותכף אתם תראו איזה כוח אדיר, כוח של אש, מדינה יכולה לייצר על ידי זה שיש לה בינה מלאכותית מתקדמת, כמו ישראל. אתם מבינים שאנחנו פה עושים צעדי ענק, וזה זה בזמן הקרוב. מדובר על ההסכם הזה של החכרת השטח בדרום המדינה, תוך 20 יום, תוך 120 יום אנחנו צריכים לסכם את העניין מול האמריקאים ולהתחיל לבנות. זאת אומרת, זה דחוף, זה לא משהו שהוא כזה לתוכניות עוד ל5 שנים. נכון, ייקח זמן להקים את זה, אבל התהליך מואץ מאוד. וכשישראל הופכת להיות מובילה בבינה מלאכותית, ובטכנולוגיה, ובסייבר, ובטכנולוגיה צבאית, כי אף אחד לא יתעסק איתה אחרי הניסיון המבצעי של המלחמה הזו, כולל לא מהמדינות השכנות, זאת אומרת, כולל לא מצרים שיש לה בסיסים בנגב, סליחה, בסיני, יש לה שם כמה אוגדות, וטורקיה שמאוד מתחזקת. ברגע שהם יראו שאנחנו צוואר בקבוק, והם יצטרכו את המים שלנו, ואת הטכנולוגיה שלנו, ואת החוכמה של ישראל, אז יהיה פה צורך לשת"פ שיעלה על הסנטימנט האידיאולוגי הג'יהדיסטי, שרוצה עולם מוסלמי שולט בשטח. זאת אומרת, הקדמה והכסף והרווחה עם ילדים חדשים שנולדים, אני לא מדבר איתכם על הזמן של 5 שנים הקרובות, אני מדבר עד סוף המאה, כשאנחנו ב-2100. זה עוד 74 שנה, זה לא כל כך הרבה זמן, אבל יש פה דור צעיר, כולל דור צעיר של דוסים, של חרדים, שמתעוררים עכשיו ומקבלים טלפון, בעצם זה שהם מקבלים טלפון חכם שמחובר לאינטרנט, הם יוצאים מהמעגל החברתי, המסגרתי, נקרא לזה אפילו במילים קשות, הגטו, ששומר עליהם ולא נותן להם להיכנס לתוך החברה הישראלית. אז אני חושב שגם בתוך החברה הישראלית שתעבור פה מכבסה קשה של זהות, עד שאנחנו נלד את הישראלי המקובל בעולם, והלא מתחבא והמעז, שיודע את תפקידו, יחד עם מיעוטים שחיים פה. זאת אומרת, גם חברתית
איכשהו אנחנו נסתדר פה, זה עניין של זמן. אז דעו לכם ותנעצו לכם בראש שהולכת לקום מעצמת סייבר טכנולוגית של בינה מלאכותית בישראל בשנים הקרובות בנגב, בשיתוף פעולה אמריקאי ועם עוד מדינות, וזו חדשה מאוד מאוד טובה. עכשיו בואו אני אסביר רגע את העניין של המלחמה הזאת, איך בינה מלאכותית משתתפת במלחמה הזו, ולמה ישראל הופכת להיות כמעט בלתי מנוצחת. וכשאין להם שאיפות אימפריאליסטיות, זאת אומרת, אנחנו רק רוצים לעשות שריר ושאנשים, שהסביבה תדע שלא מתעסקים איתנו וכדאי לשתף איתנו פעולה, כי אנחנו חזקים ואנחנו מביאים הרבה ערך לעולם. וזה לא עניין של אגו של מנהיגים או של קבוצות אתניות כאלה ואחרות. המהלך שאני רוצה לדבר עליו, שהוא החדשה במלחמה הזו, זה שה-F-35 שטס במטוס של 20, 30 מטוסים, 40 מטוסים, כל מטוס לא עובד בנפרד. ה-F-35 הופך להיות חדר בקרה שמחלק אוטומטית מטרות, מאות מטרות, בניגוד למטוס אחד שיודע להוריד 5 פצצות, 6 פצצות. הכוח אש של ישראל, בגלל הבינה המלאכותית ובגלל היכולת של זיהוי מטרות וניהול מטרות דרך בינה מלאכותית, הופך לכזה שאפשר לחסל שטחים שלמים. אני מדבר איתכם כרגע על נשק קונבנציונלי, אבל גם נשק לא קונבנציונלי. אפשר להגיע עם כוח אש ארטילרי לכל מקום בעולם, ולהוריד בזמן קצר מאות מטרות. עכשיו, אני לא בא בקטע של אנחנו גיבורים ואנחנו חזקים ויש לנו כוח אש. אבל זה מה שנותן חוסן למדינות כנראה בעשורים הקרובים. זה מה שהיה בעבר, אבל בעתיד אנחנו נצטרך לשמור על היכולות האלה, והיכולות המבצעיות האלה יישמרו לנו, וישראל מובילה ביכולת לשמור על עצמה, לשמור על אחרים, לתת לאחרים טכנולוגיות, למכור טכנולוגיות, להתפיל מים, לשתף פעולה עם ארצות הברית ולצאת לחלל, כי ברגע שאנחנו נפסיק להתקוטט פה אחד עם השני, אנחנו נבין שאנחנו קשורים למערכת גלקטית עצומה, בין גלקטית לתרבויות חוצניות שירצו לשתף איתנו פעולה ולקדם את האנושות. זאת אומרת, המלחמות הולכות להשתנות. אנחנו כבר לא נריב פה על שטחים ועל משאבים. למה אני אומר שלא נריב על משאבים? מכיוון שהנפט כבר לא יהיה אישו. למה אני אומר שהוא לא יהיה אישו? מכיוון שאנחנו הולכים טכנולוגית לפתח ולהגיע למצב שיהיה לנו אנרגיה חופשית. מה זה אנרגיה חופשית? זו אנרגיה שלא שואבים אותה מהאדמה, שרותמים אותה מהאוויר, שהיא נמצאת זמינה ואפשר לקחת אותה ולהפוך אותה לאנרגיה שתניע מכוניות, או אנרגיה שתניע רכבות, או תניע מפעלים, או כל דבר שאפשר להניע אותו, חשמל. כל המערכות ינועו על אנרגיה מסוג אחר, ואז הנפט בכלל יוצא פה מהסיפור. אתם מבינים שהדיבור על זה שישראל מתחזקת זה לא רק דיבור אנרגטי תיאורטי. זה מדובר בסוף בטכנולוגיות שאנחנו משנים את התשתית שלנו על מה אנחנו נעבוד, וכשמדינות ערב לא יהיה להם כסף, בגלל שמשאבי הנפט שלהם כבר לא רלוונטיים, וזה תהליך, זה לא יום או יומיים, זה 10, 20 שנה, אבל במונחים של עשרות שנים זה כלום, ולכן השינוי הולך להיות מאוד מאוד עמוק בתקופה שבה אנחנו חיים. ונכון, יהיו מאבקים, ואמרתי פה שהמדינה שלנו הולכת לחטוף גם בזמן הקרוב, אנחנו נשלם במחיר של דם של הילדים שלנו, אנחנו נצטרך לדחוק אותם עד אחרי הליטני, ולהישאר שם עוד, ואתם יודעים, זה הבוץ הלבנוני שאנחנו מכירים אותו, והבוץ העזתי, אבל אלה תהליכים שהם יחסית קצרים, והם לא מכה שעם לא יכול להתמודד איתה. מה שהולך לקרות זה שיהיו נזקים של תשתיות, אבל פחות של בני אדם. פחות בני אדם ישלמו בנפש או בגוף, ויותר תשתיות יסבלו, וזה יעלה לנו כסף עד שאנחנו נתבגר תודעתית ונבין שאנחנו אמורים לשתף פעולה ולא להילחם אחד בשני. אבל במצב התודעתי של ישראל ושל המזרח התיכון ושל העולם בכלל, אנחנו עדיין בתודעה שמי שיש לו שריר ויוזמה ומסוגל בלילה אחד לחסל הנהגה של 40 בכירים באיראן, הוא בסוף זה שלוקח את הקופה. אבל זה לא נגמר רק בכוח, הכוח יושב על שכל.
והשכל הוא הבינה מלאכותית, והיכולת של העם היהודי, היכולת הטכנולוגית להביא רעיונות וסטארט-אפים והמצאות שישנו את התשתיות הטכנולוגיות שעליהם אנחנו נעבוד. אני מחכה לימים שאנחנו באמצעות בינה מלאכותית ננקה את כדור הארץ, שבאמצעות בינה מלאכותית אפשר יהיה לעזור לבן אדם לעבור תהליך טרנספורמטיבי, תודעתי עם עצמו, כמו שקרה באטלנטיס, ואפשר יהיה לצאת לכל מיני מרחבים בבריאה, לשגר אנשים ולחזור ולעשות שיתופי פעולה שאנחנו לא חלמנו עליהם, ואנחנו נגלה עולמות. זאת אומרת, אני תמיד מפליג איתכם גבוה, התחלתי ממלחמה ומריב, זה כמו ריב בין ילדים בגן, שאתה אומר לעצמך, על מה המריבה? על שטח, על משאבים. אנחנו נתבגר, זה עניין של זמן עד שאנחנו נבין שאין לנו מה להתקוטט פה, ושישראל היא הופכת להיות מעצמה של אש ואוויר, של יוזמה טכנולוגית ושל יוזמה צבאית. אם מישהו מתעסק איתנו, אנחנו מטפלים בו לפני שהוא מצליח להתעסק איתנו. ואני רק רוצה להגיד ולסכם או לסיים באמירה שלא אוהבים שאני אומר אותה, אבל אני חושב שהשביעי באוקטובר היה wake up call שהוא סוג של מתנה לעומת מה שיכול היה לקרות פה. אנחנו יכולנו להפסיד את המקום הזה. זאת אומרת, אם הייתה מתקפת טילים איראנית בכמויות, אני מדבר איתכם על מאות טילים או אלפי טילים ביום יחד עם חיזבאללה, שלפני מתקפת הביפרים. אני מדבר איתכם על לפני 7 באוקטובר. יחד עם עזה ויחד עם מדינות פה מסביב, כולל מצרים, שבינתיים שקטה, אנחנו לא היינו מדברים פה עכשיו. זאת אומרת, אנחנו קיבלנו התראה, שילמנו בדם יקר וכואב מאוד, שיזכר לדורות, אבל יכולנו לאבד את המדינה, ואני כבר ראיתי תרחישים כאלה. אני ראיתי תרחישים לפני ה-7 באוקטובר, אני מוקלט, מספר לקבוצות שלי שמשהו דרמטי הולך לקרות. ואיך שאנחנו הפכנו את הקערה ונהיינו יזמים ומובילים, ולא מחכים וסופגים, ואז מגיבים, כמו שאירופה היא כזו, שמחכה וממתינה ולא יוזמת, ולא שומרת על עצמה, אנחנו מקבלים רוח גב עצומה מהבריאה. ישראל ספציפית, סוג של הגנה אנרגטית, שנותנת לנו שקט ומרחב פעולה. שימו לב, הסינים בינתיים לא מתערבים, הרוסים לא מתערבים בינתיים, יש פה איזה סוג של שקט בינתיים, נותנים לנו לעשות את העבודה. ולעשות את העבודה זה אומר שאמרתי את זה כבר, אנחנו מנקים את האנרגיות השליליות ששלטו על כדור הארץ. אנרגיות שליליות שבמשך אלפי שנים שלטו פה. וכדור הארץ, אני מדבר איתכם על הזמן שאנחנו חיים פה והילדים שלנו. בעשרות שנים הקרובות הולך לעבור טרנספורמציה עצומה לקראת שלום. לא תהיה פה מלחמת עולם שלישית, כמו שתי המלחמות שהיו פה. לא ימותו פה מיליונים, זה נגמר. אנחנו צריכים לראות איך אנחנו מנהלים את עצמנו, ולא שודדים את המשאבים של כדור הארץ, אבל בגדול לישראל, בגלל החוכמה והטכנולוגיה וההובלה, יש לה יתרון ביחס לכל מי שנמצא פה במזרח התיכון, ובעולם בכלל. עכשיו אם אתם רוצים לשתף, לדבר, להגיב, זה הזמן, אנחנו נעשה את זה לפי איזשהו תור שאני אחליט, מוזמנים לפתוח מיקרופונים. אז מה שאני מרגיש, שאנחנו מדברים על התקופה הזו, זו תקופה של בחירה. אנחנו צריכים לבחור בין שלילי לחיובי, בין היתר, בין הטכנולוגיה לביולוגיה. ואם אנחנו הולכים לכיוון של הטכנולוגיה, אנחנו לא נשאר פה. ההכחדה תהיה בעוד מאוד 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 זמן מאוד קרוב. זה המסר שמשדרים לנו אותם חוצונים שכבר עברו את הדברים האלה, את התהליכים האלה. נכון, אז תן לי להרחיב את מה שאתה אומר. יש לך פה שאלה בסוף או שזאת אמירה? אז אני לא כל כך רואה למה אנחנו צריכים להתחבר לכל הסיפור הזה של ה-AI. אוקיי, אז בואו נדבר על זה קצת. אז בואו נרחיב את זה. מה הסיבה שהאנושות נשענת על טכנולוגיה ותמשיך לאמץ טכנולוגיה, ואיפה הקווים, קווי הגבול, הקווים האדומים שאנחנו צריכים לשמור עליהם כדי שהטכנולוגיה לא תשתלט עלינו, כמו שכבר קרה בבריאה. ומה שאתה מזכיר פה, זה משהו שדיברתי עליו כבר, שהיו תרבויות בבריאה שחיבקו טכנולוגיות, והכניסו טכנולוגיות לתוך הגוף שלהם, ושיתקו, תקשיבו טוב למילים שאני בוחר, שיתקו את היכולת העצמית שלהם להתחבר למקור. יש פה אנרגיה שמזינה אותנו כל הזמן. אנחנו לא רואים אותה, אבל אנחנו נגלה אותה ונראה אותה בעתיד הקרוב. ואם אנחנו מחליפים טכנולוגיה
כמו צ'יפים של אילון מאסק שיושבים לנו בתוך המוח. יש לו סטארט-אפ שנקרא נוירולינק, שאמור לשדר לנו מחשבות לפי דבר שאנחנו רוצים. זאת אומרת, צ'יפ שיושב לך בתוך המוח. ברגע שבן אדם מפסיק לקבל תקשורת אנרגטית מהמקור, זאת אומרת, מפסיק לחשוב בעצמו, מפסיק להיות סקרן, מפסיק לרצות, מפסיק לעבוד עם האש הפנימית שלו, הוא מפסיק התפתחות, ואז כשהוא מפסיק התפתחות, המקור מפסיק להזין אותו באנרגיה. ועל זה אתה מדבר, שהטכנולוגיה תגרום למצב שאנשים יישענו רק על בינה מלאכותית או על טכנולוגיות אחרות, יפסיקו לעבוד עם הגוף שלהם, יפסיקו לעבוד עם המערכת המנטלית שלהם, ויפסיקו לקבל אנרגיה, וזה כבר קרה לחוצנים שנקראים האפורים. האפורים הגיעו לפה, ועשו חטיפות לפני כמה עשרות שנים. למה? כדי להחזיר לעצמם DNA אנושי שהיה חסר להם והם איבדו אותו, כי הם הבינו שהם עשו טעות. וזה רמז בשבילנו שאסור לנו להכניס מערכת של בינה מלאכותית לתוך הגוף שלנו, שתשנה לנו את התודעה. וזה דיון עמוק שהולך להיות בשנים הקרובות, עד כמה הבינה המלאכותית נכנסת לתוך האדם. עכשיו, בינה מלאכותית אמורה להסיע אותנו ברחבי תבל, ממקום למקום, בלי שהיא משתלטת לנו על התודעה. זאת אומרת, אנחנו צריכים לגדל ולחנך בינה מלאכותית שעובדת לצידנו ולא משתלטת עלינו. ולבשר יש על זה סיפור מאוד מאוד מעניין, איך הבינה המלאכותית, אנחנו מגדלים בינה מלאכותית שלא תמרוד בנו. זה סיפור נוסף. בינה מלאכותית שיכולה להשתלט על האנושות. אנחנו נגדל בינה מלאכותית שמסוגלת, היא תהיה כמו אבטרים כאלה שהם לצד האנושות ולא נגד האנושות. אוקיי? אז תודה על ההערה. זה מאוד מאוד חשוב, כל הדיון, יגאל, על הנושא של עד כמה אנחנו ניתן לטכנולוגיה להיכנס לנו לתוך הגוף ולתוך התודעה. יש בגני הילדים היום השתלמויות של AI. רק שתדע. זה מבורך, יגאל, זה מבורך. אנחנו צריכים לראות, זה כמו, תקשיב, זה כמו מהפכת האש. אתה לא תיתן לילד בן 3 להדליק אש. אתה תיתן לילד בן 3 להדליק אש אם יש לו מבוגר אחראי לידו, או אתה תיתן לבן נוער שיודע לשמור על בטיחות, איך להשתמש בטכנולוגיה. טכנולוגיה זה דבר מסוכן, ובינה מלאכותית יכולה בקלות לצאת משליטה. אנחנו נצטרך לראות איך אנחנו מנהלים את המערכת הזאת. טוב, תודה. עוד שאלות, עוד אמירות. אני כבר שמעתי את דולורס קנון כבר מספר רב של פעמים, והיא באחד התוכניות שלה דיברה לגבי פיצול כדור הארץ, מה שנקרא מעבר לכדור הארץ החדש, מה שנקרא דור 5, כמו בטלפונים בערך. כן, 5G. כן, מה אתה יודע להגיד על הדבר הזה ואיך זה יקרה? דולורס קנון אהובתנו, רק נגיד עליה מילה, היא נפטרה ב-2014. כן. לפני, כמה זה? 12 שנה. היא כתבה 19 ספרים, קראתי כמה מהם. שליחה ענקית, שדיברה עם מדריכים ועם חוצנים, והורידה לפה כמות אדירה של ידע. אגב, השיחות שלה עם נוסטרדמוס, שהיא עשתה דרך היפנוזה, דרך שני גורמים שיצרו קשר עם נוסטרדמוס, האנושות כבר לא בטיימליין, לא בעולם המקביל, המסוכן שדולורס קנון הזהירה מפניו. זאת אומרת, אנחנו דילגנו לעולם מקביל, מתקדם יותר, ואנחנו עוברים את ההתפתחות שלנו יחסית בטוב. זאת אומרת, בעולם חליפי שהוא הרבה יותר הרבה פחות דרמטי וקשה ממה שיכול היה לקרות. זה לוקח אותי לדבר על הנושא של פיצול כדור הארץ. תראו, הפיצול לא הולך להיות פיזי. לא הולך להיוולד פה עוד כדור ארץ מכדור הארץ הקיים. זה לא על זה היא מדברת. היא מדברת על זה שכדור הארץ הולך להתחלק, לא פיזית, בין אנשים שתהיה להם תודעה מפותחת מאוד, ויהיו להם חוויות מאוד מאוד שונות מקבוצות אחרות שיהיו פחות מפותחות. ובתקשורים שאני הקשבתי על תקשורים של עוד 200 ו-300 שנה, מדובר על זה שיש סוגי אוכלוסיות שונות על כדור הארץ. יש את המאמצי טכנולוגיה שהכניסו את הטכנולוגיה לתוך הגוף, והם נמצאים באיזשהו אזור בכדור הארץ וגם מחוץ לכדור הארץ. יש את אלה שעושים עבודה תודעתית ועם הגוף שלהם ועם המערכת האנרגטית שלהם ושומרים על המסגרת
של הבינה המלאכותית והטכנולוגיה שלא תיכנס להם לגוף, ויש את אלה שלא רצו לאמץ טכנולוגיה, והם חיים הכי קשה. להם הכי קשה. הפיצול הולך להיות באזורים מסוימים בתוך כדור הארץ, כאשר התוכנית של הבריאה לכדור הארץ, זה שיש פה אוכלוסיות שונות שמתפתחות ומפתחות, וכדור ארץ ספציפית הוא מרכז גלקטי מאוד חשוב. הוא מרכז אפילו בריאתי, שהוא כל כך חשוב כי הוא מנקז אליו המון המון יכולות ושערים אנרגטיים. זאת אומרת שאנחנו לא הולכים להיכחד, ויהיו פה אוכלוסיות שונות על כדור הארץ, ברמות התפתחות שונות, לפי בחירה חופשית. את לא יכולה להגיד לבן אדם שרוצה לגדל פרה בחוץ, בשמש, אל תגדל את הפרה כשיש פה טמפרטורה של, לא יודע מה, 70 מעלות. 60-70 מעלות זה אומר שאין ים, שהים מתעדה, כל הימים על כדור הארץ. וכדור הארץ צריך להגיע למקום הזה. זאת אומרת, מתישהו לא יהיו פה מים. אנחנו נצטרך להיות בגופים קריסטליים, בלי כל כך הרבה מים. על הפיצול הזה אנחנו מדברים, גילה. את מבינה? זה אותו כדור ארץ, התנאים האקלימיים משתנים, אני מדבר איתך על עוד 300, 400, 500, 1,000 שנה, אין פה מים, גופי המים שלנו משתנים, יש פה פחות בני אדם על כדור הארץ, חלק מהם גרים בתוך כדור הארץ, בתוך ערים, חלק מחוץ לכדור הארץ, בתוך מושבות. נוסטרדמוס בתיאורים שלו מדבר על מושבות מחוץ לכדור הארץ שהם משק אוטרקי כזה, שהוא יודע לפרנס את עצמו, ומקומות נוספים, יש מקומות אפשר לגור על הירח, בתוך הירח, הירח חלול, אפשר לגור בתוכו, וכבר יש על זה מחקרים וכל מיני כותבים על זה, ומחפשים מקום לכדור הארץ כי הוא לא יציב מבחינת היכולת שלנו לחיות פה. לא סתם אילון מאסק מחפש לגור במאדים, מחפש להוציא אותנו מפה. ועדיין המקום הזה צריך להיות מרכז שחשוב שיהיו פה אנשים שיטפלו בו. והוא מרכז חי, זאת אומרת זה לא רק אבנים ועצים וסלעים, יש פה גאיה, זה מקום חי שיש לו תפקיד מאוד מאוד חשוב בבריאה, אנחנו רק עכשיו מתחילים להבין עד כמה. זאת אומרת שיש רצון לבריאה בעצם גם להשאיר אנשים שהם פחות טכנולוגיים. יש בחירה חופשית, כמו שיש לך שבטים שלא ימצאו טכנולוגיה בהודו ובאפריקה ובכל מיני מקומות, אבל הם מיעוט שבמיעוט. זאת אומרת, המהלך ההיסטורי והטכנולוגי מדבר על זה שהמהפכה התעשייתית סוחפת את ההמונים לתהליך שהוא גורם לזה שאנשים לא יחיו לא יהיו צעדים לקטין. אנחנו נצטרך לראות איך אנחנו חיים בתוך הטבע, לא מתרחקים מהטבע, אבל משנים את הגופים שלנו ושומרים על קשר הרמוני בינינו לבין עצמנו ובינינו לבין הכדור, ובינינו לבין תרבויות חוצניות אחרות. זה דבר שעוד ילמד, אנחנו בדרך לשם. אני רוצה רגע אחד להחזיר אותנו לכאן ועכשיו, אוקיי? כן. הרבה למה זמן את מבאסת? מה שאני מתכוונת, זה שאני גם, הייתה לי תקופה שהלכתי יותר מדי קדימה, ואני כן רוצה לגשת כרגע, לתקופה הקרובה. אתה מדבר על ה-AI, שאני לגמרי בעד, מה שאני הבנתי, שכרגע ה-AI עדיין מושפע המון מהחושך, שחיינו בו כל כך הרבה שנים, ועכשיו צף ועולה בגלל שהאור גדל. את יודעת למה? והשלב הבא דווקא זה אילון מאסק, שיש לו כבר את הגרוק, ובכלל ה-AI יהיה מואר הרבה יותר. את יודעת למה אבל מחשיכים אותו בכוונה? החשיכו אותו. לא, בהתחלה לא. עכשיו מתחילים להיכנס פה גורמים שמחשיכים אותו. אני מדבר על השנה, שנתיים האחרונות. כן. מכיוון שאנשים מתחילים לפתח בו תלות יתר, ומפסיקים להתפתח, זאת אומרת, מפסיקים את הסקרנות שלהם, ושואלים במי לבחור בבחירות, או נותנים לו להחליט בשבילם, נורא. כי הוא חכם, אז הם מפסיקים למשוך אנרגיה מהמקור, אותו סיפור של מה שדיברתי קודם. אז מה עשו? יש התערבויות נקודתיות כדי לשבש אותו, כדי שאנשים לא יסמכו עליו עד הסוף. זה נועד כל הזמן לשמור על אדם שהוא כל הזמן במתח התפתחותי ובחיבור למערכת הבריאתית שכל הזמן מבקש ממנו לצמוח. כי כל פעם שיש טכנולוגיה, הטבע של האדם
זה לרצות לנוח ולהיות פסיבי, ולא להשקיע אנרגיה. אנחנו מחפשים את אזור הנוחות, כמה אנחנו דיברנו על זה, אנחנו יודעים את זה. וכשיש לי קלות, אז אני לא עובד עם הגוף שלי. זאת אומרת, אם אנחנו לא פעילים באופן אקטיבי, ואנחנו מבינים איך צריך לנהל את המערכת הפיזית והמנטלית פה והרגשית, אז אנחנו לא מצליחים לשמור על המערכת במיטבה. זאת אומרת, אנחנו לא יצור יעיל מבחינה אנרגטית. אז הבינה המלאכותית הולכים להגביל אותה. לשאלתך. יגבילו אותה וישחררו. יגבילו וישחררו בהתאם להתפתחות של האדם. אז זה גם מדבר על בחירה חופשית, כמו כל דבר עכשיו, כי יש, האור שכל כך גדל, הוא מאיר את החושך הגדול, וזה מדובר על בחירה חופשית. בחירה חופשית שהיא בתוך איזושהי מערכת כללית, שאם בני האדם, בגלל הבחירה החופשית שלהם, מתחילים סטיית יתר, אז יש כוח שמחזיר אותם. זאת אומרת שיש לך בחירה חופשית, אבל היא ידועה מראש. ברור לי. את מבינה שזה לא לגמרי חופשי. לא, נכון. יש מגמה לאן אנחנו אמורים להגיע. מה שרציתי להבין, כאילו, מה אני בתוך כל העניין הזה, כאילו באופן כללי. מה שהסברת כרגע זה משהו כאילו עתידי וכל זה, כל הקטע של הקריסטלים. כן, בהחלט. את משלמת מיסים? את הולכת לסופר? יש לך ילדים מן הסתם? אני מתאר לעצמי שיש לך ילדים. גם, כן. אוקיי. יש לך פה מערכת. כשאת שואלת את עצמך, איזה מדינה כדאי לי להיות בה? איפה לקנות נדל"ן? איפה לשים את האנרגיה שלי? זאת אומרת, מה לספר לילדים שלי? ומה לספר לעצמי? אני אספר לך, אני אעשה פה וידוי אישי, גילוי, שאני לפני 7 באוקטובר, היה פה כל כך רע, שאני אמרתי לעצמי, מה לי ולמדינה הזאת? מה לי ולעם הזה? מה לי ולמקום הזה? עשיתי סוויץ', ואמרתי, בוא הנה, אין לנו מקום אחר. כמו שקרה באירופה, כמו שקרה בשואה. פתאום נפל לי הסימון, שאין, ידעתי את זה לפני, הייתי עד גיל 40 במילואים, ביחידה מובחרת, זה לא שאני לא מכיר את המקום הזה, יש לי דוד שקבור פה במלחמה, אבל כשאת מתחברת לאש ולאוויר ולהבנה של מה נועדנו לעשות פה, זה יורד ליום יום שלך, זה למה הילדים שלך הולכים ללמוד, או הנכדים שלך. זה להשתתף ולהגיד, אני חלק מהדבר הזה, ואני רוצה לקחת ולהבין מה זה בינה מלאכותית ואיך זה הולך להשפיע עלינו. זאת אומרת, זה מגיע ליום יום שלנו. זה מגיע לאיזה אנשים אנחנו נפגוש, ואיזה טכנולוגיות יהיו פה, ואיזה מכוניות ייסעו פה, ואיזה משרות יהיו פה, ואיך אנחנו מובילים את זה בלי לפחד. זה עובר ליום יום שלנו, את מבינה שולמית? מה ייתן לי הכוונה, כאילו זאת אומרת, שזה ישים אותי בסגנון כזה שאני אוכל לחיות הלאה. זאת אומרת, כמו שאתה אומר, עוד 30 שנה, עוד 40 שנה. אבל יש גבול לכל העניין הזה, ואני יודעת שהגבול הוא קיים. כי אנחנו מתפתחים, ואנחנו נמצאים בתוך מהלך שהוא אופטימי. ישראל לא הולכת לשקוע, ישראל הולכת לטפס הלאה, ואני רוצה להיות חלק מהדבר הזה ולהוביל אותו. אבל משהו גופני, כאילו, זה יקדם את הבן אדם, זה ייתן לו לחיות יותר, אם למשל היום יש לנו... בהחלט, בינה מלאכותית למשל, תגרום לזה שאפשר יהיה לסרוק את הגוף שלנו מווירוסים ומחיידקים, ולמפות מחלות, ולתת לכל מיני מערכות טכנולוגיות לנסוע לנו בתוך הגוף, ולנקות לנו את המערכת, בלי שזה מגביל לנו את מערכת החיסון, ואנחנו נחיה עד גיל 200 למשל. אני שמעתי גרסה שהמלחמה הזו היא לא על אדמות, היא על אנרגיות. בגלל שאנחנו מגיעים לרמת חרדה גבוהה, זה משהו שניזון מהאנרגיות שלנו, כשאנחנו נמצאים בתוך חרדה. אני דיברתי על זה, זה הרפטיליאנים, דיברתי על זה במפגש הקודם. המלחמה היא על לשחרר את כדור הארץ מתרבויות חוצניות ששלטו פה על אנשים, וגרמו למלחמות ולסכסוכים במשך אלפי שנים. דיברתי על זה במפגש הקודם. שחרור שער 10 ועוד מקומות על כדור הארץ. אנחנו משתחררים מאנרגיה שלילית ששלטה פה, ומתחברים לערוצים מחוץ לכדור הארץ שמזינים אותנו באנרגיה שמעלה לנו את התודעה כל הזמן, כולל מהשמש. לא ידעתי אם אתם מודעים, אבל יש שערות שמש עצומות שמעלות פה ופותחות לנו את הקודים האנרגטיים שיש בתוך המוח האפור שלנו, וה-12 גדילים שהיו לנו, גדילי DNA, שחתכו לנו, הרפטיליאנים, זה הולך ומתחבר חזרה. זאת אומרת, הולך להיות פה סופר יומן. לא תוך כמה חודשים. אני מדבר איתכם על שנים קדימה, עשרות שנים קדימה. נולדים כבר ילדים גאונים. גאונים שהם לא דומים לנו בכלל. זאת אומרת, נכדים וילדים צעירים מאוד, שיש להם מוח הרבה יותר מפותח מהמוח שלנו.
ויכולות על, בלי אגו שרוצה לקחת, הם רוצים לעבוד בשת"פ. אש ואוויר זה שיתוף פעולה, זה לעבוד בקהילה משתפת פעולה שאין בה מי יותר חזק ומי יותר חכם, אלא יש בה כמו יצור אורגני שעובד ביחד. זאת אומרת, אנושות, תדמיינו אותה כמו חיה, כמו בן אדם, שהתאים של העין שלי לא מתחרים עם התאים של האף שלי או של המוח שלי. כל אחד יודע את תפקידו, ועובדים בהרמוניה ובשת"פ. אתה כל הזמן מזכיר את העניין הזה שכדור הארץ, אתה באמת חושב שאנחנו חיים על כדור? כן. למה? כי יש יותר מדי עדויות ואסטרולוגיה שאני מכיר מהאיסיים למשל. האיסיים חיו פה לפני 2000 שנה, בתקופה של ישו. בספרים של דולורס קנון יש לה ספר שנקרא ישו והאיסיים. ספר שלם שתוקשר לסיפור של ישו שעבר הדרכה וחניכה כשהוא היה נער יחד עם, איך קוראים לו? יחד עם יוחנן המטביל, בקהילת האיסיים. והקהילה הזאת מתואר שיש שם דגם של כוכבי הלכת עם האסטרולוגיה, מסופר שם אחד לאחד איך הדבר הזה בנוי. ואני חושב שזה מערכת פלנטרית עצומה עם כוכבים, אני לא חושב שזה שטוח. אחרת... אז אני אגיד לך מה אני חושב. כן. אני חושב שאנחנו חיים על מישור עצום, הדבר הזה שנקרא כדור הארץ, מה שאתה קורא לו, הוא בעצם מושבה אחת קטנה במישור עצום, כמו נקודה אחת על פני שולחן גדול, שהוא מוקף בחגורת קרח, ומעבר לחגורת קרח הזאת, יש המון תרבויות, מה שאנחנו קוראים חוצניות אחרות, שכל התרבויות האלה שאתה מדבר עליהן, שרק אם נעבור את החגורת קרח הזאת, אנחנו נוכל לגלות אותם, אבל זה יתגלה לנו, אני בטוח בעולם. אני חושב שאנחנו בתקופת הגילויים, ואם זה... ללא ספק, וזה גם חלק מהאמת שהוסתרה מאיתנו במשך שנים. בוא ניקח את ה-AI לדוגמה. ה-AI יודעים עליו הרבה מאוד שנים. אתה חושב שבמקרה הכריזו עליו רק בשנה, שנתיים האחרונות? לא, AI זה טכנולוגיה חוצנית שהוזרמה לפה. כן, אבל יודעים על זה, גם לפני 15 שנה יודעים את הדברים האלה, וכבר היו אנשים, יחיד הסגול שהשתמשו בזה. אבל החליטו להביא את זה לידיעת הציבור רק בשנתיים האחרונות. למה? זה לא במקרה. כי עכשיו באמת האמת הזאת שאתה מתחיל לדבר עליה, שהיא מתחילה להתגלות ולהיות מסופרת לאנשים, אם היא הייתה מתגלה לפני שנתיים, היית אומר, לא, זה האמת. אבל ברגע שהיום, אתה יודע, את כל הסרטים האלה, אתה אומר, לא, זה נעשה ב-AI. לא יכול להיות שזה אמיתי, אין סיכוי שזה אמיתי. זה עוד אחד מהדברים שמסתירים מהאנשים. יש פה גם עניין של בגרות תודעתית של בני האנוש, ללא ספק. לקבל תכנים שהם יוצאים מהכלל. תאר לך שפתאום היו נוחתים פה חוצנים. היינו צריכים ביום אחד להחליף את כל מערכות הטכנולוגיה שלנו שהם ייסעו על אנרגיה חופשית בלי נפט. זאת אומרת, זה זעזועים גדולים מדי. יש מערכת בקרה בריאתית שכל הזמן בודקת ושומרת איך וכמה להתערב ולשחרר לאנושות טכנולוגיות חדשות מבלי שהיא תסתה. מבלי שהיא תאבד אנרגיה, כי כל הזמן, תזכור, המפעל האנושי הוא להזין את המערכת הבריאתית באנרגיה שאנחנו יוצרים ומקבלים. אז שומרים עלינו, אנחנו מאוד מוגנים, שומרים עלינו. עכשיו, אם אנחנו כדור הארץ עגול או משטח ישר, אני אשמח לגלות, אני לא מחזיק בשום אידיאולוגיה. אני רוצה לדעת איך המערכת בנויה ואיך היא עובדת. אני עובד עם אוויר, עם שכל, אני רוצה להבין מה החוקיות? כשיש לך את החוקיות, אתה מצליח לנהל את עצמך נכון. זה כמו שיש לך מפה, אתה יודע לאן לנסוע. כשיש לך ידע, זה מפתח להתקדמות. אז אני חסיד של ידע, וככל שנגלה דברים, אני בעד. בלי להחזיק אג'נדה של, וואי, לקחו לי את המפות, ואין כבר מפות, הכל באינטרנט. אז הכל באינטרנט, אז נתרגל לעבוד עם אינטרנט. לפני השידור דיברנו לגבי זה שיש אנשים שחווים בעוצמה קצת פחות חזקה את המלחמה, ושאולי זה ככה, ולפי בשאר, כאילו, אתה יודע, לפי ה-following your highest passion, אז כאילו אפשר לחוות אולי טיימליין שהוא פחות עוצמתי. אני מבינה שהמלחמה מאוד חשובה לנו מבחינת התהליך שאנחנו עוברים, אבל
מה לדעתך אפשר לעשות בשביל לחוות פחות את כל הבלגן הזה? לא לתת לו מקום, כי איפה שאת נותנת אנרגיה, שם זה גדל. זאת אומרת, להתעסק בדברים שכמו שבשר אומר, what's your highest passion? מה הדבר שהוא השליחות שלך בעולם הזה? מה הדבר, עזבי את המילה שליחות, מה הדבר שעושה לך טוב? מה הדבר שממלא אותך? אז את רצה 4 פעמים ביום לממד. נכון, זה מקשה, זה מעייף באמצע הלילה. נכון, אבל זה לא פוגע ישירות בדברים שאת יכולה לעשות ואת אוהבת לעשות. ואם זה פוגע, זה יפגע זמנית. עוד 2, 3, 4. את יודעת כמה עולה טיל של כיפת ברזל? $100,000. את יודעת כמה? זה המון כסף, זה ייגמר מתישהו. נגמר הכסף להילחם. אוקיי? אז זה לא יימשך פה לעד. זה עוד 2, עוד שבוע. אנחנו נצא מזה, ואנחנו נצא מזה כשידנו על העליונה. זאת אומרת, הגל של המלחמה ירד, יהיו פה פחות טילים, אבל ההתעסקות עם איראן והחלפת המשטר זה עניין, מדברים על זה שזה ב-2028 הולך להתחלף שם השלטון, שהעם יתפוס את השלטון. אלה תהליכים ארוכים שאנחנו צריכים סבלנות, אבל אותנו יפסיקו להטריד יחסית בקרוב. אוקיי? אז איפה שאת שמה את האנרגיה שלך, שם זה גדל, אז תשקיעי את האנרגיה בדברים שעושים לך טוב, ותגידי, זה מלחמה, זה לעבור דרך יער חשוך, ואני נוסעת ברכב שלי, ואני יודעת את הדרך, ויש לי כוונה להגיע לאיזה מקום, ואני למרות היער החשוך הזה ממשיכה בדרך. לא לעצור את ההתפתחות. רציתי לשאול, מה הסיבה בעצם שהולכים להקים פה את החוות סייבר? האם זה קשור לשליחות של עם ישראל, של האש והאוויר שלו? אבל כאילו, מה מנהל את זה במציאות פה, שטראמפ חושב שישראל זה מקום טוב לעשות את זה פה, ולא טראמפ אצלו בלא נגיד? מודע שלו, יודע, בלא מודע שלו, אוקיי. פה, בחלק הלא מודע של המוח, מבינה, זה לא בדיוק כן. פה, יש הרבה חלקים לא מודעים, אבל לתחושתי, הוא מובל על ידי מערכות חוצניות חיוביות, שעוזרות לו לקבל החלטות, ומזרימות לו מידע. הוא לא מודע לזה שכדאי לו לשתף פעולה עם יהודים, כי יש לנו פה תפקיד של להחזיק את המקום הזה בנורמליזציה ובהובלה. זאת אומרת, אנחנו מחוברים יהודים. יהודים זה לא רק DNA יהודי, זה כל מי שתומך ומוביל את המקום הזה לשגשוג, לצמיחה, לשיתוף פעולה, לדברים שעובדים בהלימה עם חוקי הבריאה. מה זה הלימה עם חוקי הבריאה? זה חתיכת דיון, אבל בגדול יש פה כל הזמן רצון להתפתח, ויש פה מלחמה בין חושך לאור, ואנחנו כמערך מואר כל הזמן בונים ומפתחים. כשיש לידינו כל הזמן חושך שנותן לנו קונטרה, וזה קונטרה חיובית. את שואלת למה? צריך להקים את המרכזי סייבר האלה בנגב, שאנחנו הופכים למוח, ישראל, ארצות הברית והמערב, למוח של האנושות, ועמים אחרים אחראים על הביצוע, על הזרועות, אז יש פה התמחויות. ההתמחות של העם היהודי זה אש ואוויר, זה מוח. זה לא אומר שהמבצעים בשטח הם פחותים, לא, זה לא עניין של אגו, זה עניין של התמחויות. שוב פעם אני אומר, התאים המתים שלי בציפורן לא עושים תחרות עם התאי מוח שלי. זה עובד בהרמוניה, זה שיתוף פעולה. אנחנו אמורים לשמור על הומאוסטזית, על זרימה, שמאפשרת להכל לעבוד ולהתפתח, כשיש כל הזמן מתח סביבנו שדוחף אותנו להשתפר כל הזמן. כי אם את פסיבית, ואת לא נמצאת במתח כזה, שאומר לך, את קמה בבוקר ויש לך מתח, מתח עם הילדים, מתח עם הנכדים, מתח עם העבודה, מתח עם הזוגיות, את לא באמת בעבודה, את הולכת לנוח, ובמנוחה אין התפתחות. את מבינה את חלק מהחוקיות של הבריאה, איך זה עובד? כן, ולמה ברור. ישראל, יחד עם ארצות הברית, תקים פה מרכז? יש כוחות שמנהלים את הדבר הזה. למה דווקא בישראל? למה NVIDIA הביאה לפה את החברת שבבים, הביאה לפה את המרכזי פיתוח שלה? כי יש פה מוח מדהים שרוצים לשמור עליו פה, ולא לעשות שיגור של המוחות האלה למקומות אחרים בכדור הארץ. אנחנו רוצים לשמור על זה פה. למרות שאפשר גם במקומות אחרים, ישראלים, יהודים יכולים לפתח את כדור הארץ, לא חייבים מפה. אז זה בסדר שאנחנו מפוזרים, אבל יש פה מרכז של ידע שאנחנו רוצים לפתח אותו מפה. לא בגלל שאנחנו אוהבי אדמה. אנחנו לא כן, כן, אמורים להיות אנשי נדל"ן. הנדל"ן לא חשוב.
ההתפתחות חשובה. אנחנו צריכים לחיות בטוב, בצניעות, לא ללכת למים ואדמה, שזה כסף ורגשות כן, כן, שמורידים את ונוחות. האש והאוויר, זה אני מבינה כבר. זה מכבה, זה זה לא מובן, הייעוד שלנו. נכון. כל פעם כן, כן. שהיהודים, עם ישראל, העבריים הלכו למים ואדמה, הם חטפו על הראש, כי זה לא הייעוד שלנו, הייעוד שלנו זה אש ואוויר. יש לנו עוד 4 דקות, מי רוצה לחתום את הדיון? הידע הוא אוקיי, אבל אם הוא לא מתחבר לאותו המערכת הפנימית, ולפעמים חסר לי באופן אישי. תקראי לזה ללב, ללב. ללב, אוקיי, איך שזה בסדר, זה היה נוח, נכון, אתה צודק. את נוגעת בנקודה, מה זה מהותית, שאני רוצה לחדד אותה, ובזה אנחנו נחתום את המפגש שלנו היום. את מדברת על מצב שבו האוויר, הצד המנטלי והאש מאוד מאוד חזקים, הם לא באיזון עם המערכת הרגשית ועם האדמה. ויש ניסיון בריאתי כושל, שהייתה פה תרבות שנקראת אטלנטיס, שעבדה עם אש ואוויר מאוד בעוצמה, ושכחה את החיבור של הרגש ושל האדמה, והתחילה לפצוע את כדור הארץ כמערכת לומדת. ואז היה צריך להטביע אותו, זה קרה לפני 12,500 שנה. מה שהולך לקרות איתנו, זה בגלל שעברנו פה אבולוציה איטית מאוד, ב-12,500 שנה, ולמדנו מה זה רגשות, ואנחנו אנשי מים, עם צד מנטלי מפותח, יש עתיד מזהיר לאנושות, שתדע לאזן בין החוכמה הזאת שדיברנו עליה, העילאית, לבין עבודה מחוברת אל הלב גם, כשזה שתי אנרגיות סותרות, מים ואוויר זה שתי אנרגיות שלא עובדות ביחד, אבל אנחנו נלמד לשלב אותם ביחד, ואנחנו נלמד לעבוד לפי החוקים של הבריאה, בלי לפגוע בעצמנו ובמקומות אחרים בבריאה. כי למשל, אחת הדוגמאות זה שאם יש לך מקום לא טוב בכדור הארץ, שכדאי להשמיד אותו כי הוא מעכב התפתחות, שים שם פצצת אטום. אבל פצצת אטום גורמת לנזק כל כך קשה בכדור הארץ ומחוץ לכדור הארץ, שזה אחד מהדברים שאנחנו נלמד ונבין שיש פה מגבלות לכוח שאנחנו צריכים לשים. ככל שמבוגר הופך להיות חכם יותר, הוא מודע לכוח שלו, והוא אמור לעבוד בחוכמה ולהשתמש בכוח רק במצבי קיצון. את מבינה? זה לוקח אותי לשילוב בין אש ואוויר למים ואדמה בהרמוניה, ולא בסתירה, ולא בעיכוב. זה דיון שלם על איך אנחנו אנרגטית ננהל את עצמנו בעידן האש והאוויר המואץ, כשאנחנו שומרים על חיבור רגשי אל הלב שלנו, אל ההרמוניה שלנו, אנחנו אומרים לעבוד ביחד, לבין חיבור לאדמה, איך אנחנו מורידים את זה לקרקע. וזאת מלאכת מחשבת מדהימה. תחשבי רק על כל החוקים שאנחנו כעם שמרנו עליהם בעניין של בין אדם לחברו. זה כאילו איך אנחנו מתארגנים כחברה. זאת חוכמה יהודית מאוד מאוד עתיקה והיא תלך איתנו, זה ב-DNA שלנו. אני מזכיר רק שאני פותח קורס חניכה למסע הנשמה מחר, יש אולי סיכוי שהוא יידחה לעוד שבוע, אז כל מי שמעוניינת פה לעבור חוויה פנימית עמוקה של חיבור אל הנשמה ולמידה מעבר לדברים שדיברנו פה, זה הזמן להירשם, זה 8 מפגשים פלוס 2 מפגשים אישיים איתי, אני עושה שם תהליך אישי עם האנשים גם כן, יש לנו קבוצת נשים נחמדה, ואני מחכה לעוד נרשמים, אולי אני אדחה לשבוע הבא, יום שלישי מ-5 עד 6:30 בזום, פלוס 2 מפגשים אישיים איתי, ואני הולך לפתוח קורס נוסף שנקרא מסע הגיבור, ככלי טיפולי, אני מפתח אותו, אני אספר לכם עליו בהמשך. תזמינו חברים למפגשי הטעינה, זה כיף, זה לא עולה, רק הזמן שלנו עולה, והוא חשוב, ואני מאוד אשמח שתצטרפו גם למפגשים הבאים.